שקורה ברשתות החברתיות וגם כאן בכנסת ובזירה הפוליטית. נתחיל כמובן עם המצב הביטחוני. ממש בשעה הזו צפו להתכנס קבינט המדיני-ביטחוני, כשעל הפרק נושא הפסקת האש. כבר אנחנו שומעים על דיווחים שישראל הסכימה והודיעה לשליח המצרי שהגיע לכאן, שהיא מתכנסת לקראת הפסקת אש. חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' שלח מסר לראש הממשלה עם ציוץ תקיף, וכך כתב: שלום אדוני ראש הממשלה, אני לא חבר קואליציה ולא חבר קבינט עכשיו, ואין לי מושג על מה מדובר. אני נותן לך כרגע קרדיט לניהול המבצע, אבל אם חס וחלילה הסכם או הבנות מול חמאס יכללו במפורש או במשתמע פסיק שקשור לירושלים, קנייה שלך בהר הבית או ברחוב שמעון הצדיק, אתה יכול לשכוח מלהקים ממשלה. כך בצלאל סמוטריץ' במסר מאוד תקיף כלפי ראש הממשלה נתניהו. יותר מאוחר, לפני שעה קלה, כל חברי הכנסת של הציונות הדתית, באותו המסר שהם נגד הפסקת האש ובעד הסכם שמחזיר את השבת הבנים שנמצאים ברצועת עזה הביתה, וגם הרתעה, ממש בשעה האחרונה. אתם יכולים למצוא את זה בטוויטר שלהם. גם בצד השני של המפה הפוליטית, הממשלה והעומד בראשה סופג אש, חבר הכנסת יאיר לפיד, מי שמחזיק במנדט, צייץ: אחרי 11 ימים של מבצע שומר החומות, אפשר כבר להתחיל לחלק את הצלשים והטרשים. הצבא הצליח במשימה שהוגדרה לו, הממשלה נכשלה. צה"ל והמערכת הביטחון עלמו בעזה בכוח ובדייקנות והוכיחו יכולת ביצוע. הממשלה, לעומת זאת, נכשלה בכל התחומים הנתונים לאחריותה. היא נכשלה לחלוטין בפרויקט המיגון באשקלון וברוב יישובי העוטף. אנשים עדיין יושבים במסדרון בזמן התקפת טילים. היא נכשלה כישלון מחפיר בהסברה. אין פשוט מילים לתאר את המחדל הזה. ארגון טרור קנאי, רצחני, הומופובי וגזעני ניצח את ממשלת ישראל בקרב ההסברה בתקשורת המערבית הליברלית. יאיר לפיד מוסיף: היא נכשלה בכך שהעדיפה לשמר את שלטון החמאס כדי להחליש את הרשות הפלסטינית. נכשלה בהחזרת השבויים והגופות של הדר גולדין, אורון שאול, אברה מנגיסטו והישאם א-סייד. אך מעל לכל, נכשלה הממשלה בתחום העיקרי שעליו היא ממונה, גביית מדינים. אחרי 11 ימים של מבצע, ישאל כל אזרח ישראלי את עצמו מה בעצם הממשלה רצתה להשיג במבצע הצבאי, מה בדיוק אמור לקרות שם עכשיו, מה יקרה בעוד שנה או שנתיים, האם המבצע הנוכחי מנע את הסבב הבא. כך יאיר לפיד היום הזה. נאמר גם שאתם יודעים, אנחנו רגילים מסבב לסבב לשמוע על הפסקת האש דרך החמאס, דרך דיווחים של הרשתות הערביות. יהיה מאוד מעניין לשמוע מה יצא היום מקבינט המדיני-ביטחוני, והאם אנחנו נשמע את המנהיגים שלנו פונים אלינו לציבור ואומרים שהם הלכו לכיוון של הפסקת האש, או שפשוט נקום מחר בבוקר עם הדיווחים שמגיעים מהרשתות הערביות. אבל עדיין, צריך לומר, דווקא בשעות האלו, כשמדברים הרבה כאן אצלנו בתקשורת על הפסקת אש, אנחנו רגילים, יודעים לצערנו, וחווינו את זה על דמנו, שחמאס ממשיך עדיין לראות, ויש פגועים. לכן, שימרו על עצמכם ותשימו לב להוראות האלו. היום חברי ועדת חוץ וביטחון הדרימו לסדרות ועוטף עזה וקיימו שם דיון. הדברים התחממו, הנה קטע מהדיון. הגישה הפשיסטית שלך לא מקובלת. הובלת אותנו להתנתקות. כמו בכנסת, רק שזה לא בכנסת, חברי הכנסת תמר בן גביר, חבר הכנסת יאיר גולן, זה הדיון שמה. לאחר אותו דיון, חבר הכנסת יאיר גולן ממרץ צייץ: בביקור של ועדת חוץ וביטחון בעוטף עזה, אפילו ראשי הרשויות אמרו לבן גביר להסתלק. מדובר בפירומן, הלאומן שמדבר גבוה על ביטחון, אבל לא שירת בצה"ל בגלל חברותו בארגון טרור. אני אומר שוב, אדם שהמפכ"ל הגדיר כמצית אינתיפאדה יהודית, אין לו מקום בוועדה שאמורה לשמור על ביטחונם של אזרחי ישראל.
כך, חבר הכנסת גולן. בתגובה, חבר הכנסת איתמר בן גביר כתב, שוב אתה משקר, דביעה אחת יש נגדך. מי שצעק היה חבר שלך מהקהל. ראשי הרשויות דווקא תמכו בעמדתי שצריך למוטט את שלטון החמאס, ולא בעמדה שלך שהביאה ליישובים והערים שלהם טילים. עוד היום נערכו פגישות בין שר החוץ גבי אשכנזי לשר החוץ של צ'כיה, גרמניה וסלובקיה, שרי החוץ שלהם, כן? כולל ביקור בבית שנפגע מרקטה בפתח תקווה, אשכנזי צייץ. ביקרתי יחד עם שר החוץ הגרמני אייקו מאס בבניין בפתח תקווה שספג פגיעה ישירה. שיתפתי אותו במציאות שבה חיים תושבי המרכז בשבוע האחרון ותושבי הדרום מזה זמן רב. הנה דברים שאמרו שרי החוץ של סלובקיה וצ'כיה מיד אחרי הביקור בבניין שנפגע. הנה. Slovakia is a friend and Israel is a neat. Therefore I want to say that we understand that for Israel there is no other option but to protect itself against covert attacks and rockets coming from Hamas. This must be stopped. Obviously, I wish this reign of terror and soon. However, I have to state in no uncertain terms that Israel has every right to defend its citizens. They have decided a deliberate attack on Jerusalem, our capital, and I think no country on the face of the earth will tolerate such an act. Up to now, we have almost 4,000 rockets launched from a populated area to a populated area. Two war crimes together. כן, בנושא הזה אנחנו רוצים לצרף אלינו עכשיו את שגריר ישראל בצ'כיה, דניאל מירון, שלקח חלק בסיור היום. שלום, דניאל. ערב טוב, נדב, מה שלומך? אני בסדר. ספר לי על הסיור שהיית חלק ממנו לשרי החוץ שמגיעים לבקר אותנו כאן. איך הם התרשמו? יופי. תשמע, זו הייתה זמנה של גבי אשכנזי, שר החוץ, לשרי חוץ הידידותיים לנו, לבוא לארץ להתרשם ממה שאין כמו מראה עיניים. עכשיו, אלה שרי חוץ של מדינות מאוד ידידותיות, ואני אומר לכם, הם כל כך התרשמו להיות בכיפת ברזל, להיות בבית בפתח תקווה, לראות האישה מסכנה של חירבו לה את הבית, הפצצה, לדבר עם שר החוץ, וכמובן עם ראש הממשלה, ולשמוע ממקור ראשון את מה שקורה. אין כמו מראה עיניים, ואלה מדינות מאוד ידידותיות לישראל. למעשה זה ביטוי של הזדהות עם ישראל לביקור הזה. אתה יודע, אני אחזור למה שאתה אומר, אלו מדינות ידידותיות. השאלה אם לא צריך, מעבר למדינות הידידותיות הללו, לפגוש ולהזמין לכאן שרי חוץ של מדינות שאיך נאמר, פחות אוהדות אותנו, כאלו שאולי נמצאות בצד השני וקוראות לישראל להפסיק את הלחימה, כאלו שלא מבינות מה זה אומר שרקטות מגיעות עד לבירה שלהם ועד לערים מאוד גדולות, ושזה לא מסתיים רק ביישובים של סמוכי גדר, שגם זה צריך לומר חמור מאוד. אז אני רוצה להגיד לך שמתחילת המבצע, שר החוץ אשכנזי, זה מה שהוא עושה לילה ויום, מדבר עם עשרות שרי חוץ בכל העולם, והתחילו והגיעו עכשיו 4 שרי חוץ, היווני, הגרמני, הסלובקי והצ'כי, ויגיעו יותר. עכשיו, זה לא דבר שמה בכך, בשיא הלחימה הם מגיעים, הם הולכים לאתרי הנפילות, הם מבחינתם, הם נמצאים באזור של לחימה, הם מדינות מאוד שקטות לבוא לפה, הם עזבו את הכל, גבי אמר להם, בואו לארץ ולתוך יום, הם עלו על מטוס והגיעו לארץ. כן. אני רוצה להגיד לכם, אני מגיע מצ'כיה, אני השגריר של ישראל בפראג, וזו המדינה הכי ידידותית לישראל באירופה. ראש הממשלה נתניהו אמר את זה היום לשר חוץ הצ'כי, כי בכל צ'כיה יש דגלי ישראל. זה חשוב שעם ישראל ידע את זה, שהוא לא לבד. חוץ מההפגנות הנוראיות שיש בכל העולם, יש המון ידידים של ישראל. לא שומעים על זה. כן, יש שזו, גם זו בהחלט נקודה חשובה. אדוני השגריר, אתה יודע, אנחנו מדברים ערב, כנראה הפסקת אש. אז מה זה עוזר כששר החוץ מזמין לכאן שרי חוץ אחרים, כשאנחנו יודעים שזה עניין של שעות או אולי ימים שאנחנו נהיה בהפסקת אש? קודם כל, אף אחד לא אמר לך בוודאות שזה שעות או ימים, אי אפשר לדעת. נראה מחר מה הולך. זה חשוב ביותר כי הם חוזרים הביתה למדינות, לאיחוד האירופי,
הגוש הגדול והחשוב של 27 מדינות, ואם יעלו עוד הטבעות בנושא של התנהגות של ישראל, או שחס וחלילה מישהו יקרא לחקירה נגד ישראל, מחר יש מושב מיוחד של האום, של הצרט הכללית של האום, בשבוע הבא מושב חירום של המועצה לזכויות אדם בז'נבה, הדברים נמשכים, גם אם המערכה הפסיקה, עכשיו המערכה המדינית, ואנחנו, אנשי משרד החוץ, נמצאים בקו ראשון לעזור, להגן ולדחות, כל מהלך כזה, כן. של הזירה הבינלאומית. תשמע, אנחנו שומעים, אתה יודע, לאורך שנים רבות שההסברה של ישראל היא הסברה לא טובה, אתה מבין דבר או שניים בהסברה בהיותך שגריר, אבל אנחנו עדיין כל הזמן שומעים, כל סבב וסבב, כל מבצע כזה, שההסברה של ישראל היא לא טובה ושחמאס עושה הסברה נהדרת למצב שלו הקשה שם ברצועת עזה. אני מנסה לחשוב למה ישראל עדיין לא מבינה שההסברה זה תחום מאוד מאוד חשוב ושצריך באמת לתת עליו את הדגש. ושאלת המשך לנושא הזה, אותם שגרירים של מדינות שבוא נאמר לא עדות אותנו, נמצאים כאן וצריכים גם הם בישמע הזקה ביישוב שלהם, שרובם גרים באזור המרכז, תל אביב, הרצליה, לרדת למקלטים. הם לא מסבירים שהישראלים, כמוהם, חיים כאן תחת איומי רקטות? תקשיב לי טוב, העניין הזה שההסברה כושלת זה מיתוס. שמישהו מפיץ, כל מיני גמלאים שאין להם מה לעשות, שכאילו ההסברה כושלת, צריך לראות את התוצאות. עם ישראל, מדינת ישראל חזקה, מדינה מאוד חזקה, היא מצליחה להגן על עצמה. חרף כל הדיבורים וההפגנות והדברים האלה. אז התשובה של ההסברה זה המעשים. ואני נמצא במדינה, אנחנו יום ולילה נמצאים בחדשות, בטלוויזיה, בעצרות תמיכה בישראל, וזה קורה בכל אירופה ובכל העולם. ועובדה שלא מצליחים להוקיע אותנו. יש הפגנות נוראיות של איסלאמיסטים, כן. של ערבים, ושל החברים שלהם שנמצאים ומפגינים נגד ישראל בגלל הסתה של החמאס. התפקיד שלנו לחשוף את ההסתה הזאת, את השקר הזה. אני לא קונה את הסיפור של ההסברה כושלת, זה לא נכון. המעשים הם עם ישראל חזק, מדינת ישראל חזקה, וזה בזכות הפעילויות אוקיי. שלנו לעמוד מול כל הגל הזה. אדוני השגריר, שגריר ישראל בצ'כיה, דניאל מירון, תודה רבה שהצטרפת אלינו הערב. נדב, תודה לכל המאזינים, להתראות. להתראות. אנחנו עכשיו עוברים לזירה הפנימית והמאומות שהיו ברחבי הארץ. העיתונאי מוחמד מג'אד להצייץ היום. תיאוריה אחת שקרסה, שוב הוא שם בסוגריים, רק כוח הוא הפתרון, המצב נרגע ביישובים הערבים והמעורבים, בלי כוחות צבא בערים, היסטרים, רדו מהגג. כן? הוא באמת חושב שזה נעשה בלי כוח? הוא באמת חושב שזה נעשה בלי גדודי מגב שנמצאים בערים הללו? ועדיין צריך לומר שיש בערים הללו מעורבות עניין? הנחה, כן. הכל מפוזיציה. פעילת הימין, הילד לש, צייצה בתגובה, היסטרים רדו מהגג. אז קצת עשו לכם פוגרומים ורצחו... מה היא כותבת שם? טיפ עלה, יהודים, למוות, הנה הכל נרגע בלי שום אלימות, עכשיו שבו בבתים שלכם בשקט וחכו לגל הבא, שאז תתגעגעו לפרעות תשפה, כי נהיה חזקים, אלימים וחוצפנים יותר, כי ראינו שהנה אנחנו יכולים, גם ככה לא עושים לנו כלום. היסטרים, היא כותבת לו חתיכת חוצפן. אחת הנפגעות מהמאומות היא חברת הכנסת אפרת רייטן מהעבודה שרכבה נשרף ביפו, היא התראיינה היום באולפן וויינט והודתה שהיא עדיין חוששת. הנה. איפה את מסתובבת בחשש? לא, כן, אני עדיין מסתובבת בחשש, אני אומרת לך את האמת. ולא משום שהתושבים מבקשים, כל התושבים, וזה, אתה יודע, אני אומרת באמת בכל מקום שבו אני רק יכולה לומר את הדברים. הרוב הוא הרוב המתון. נכון. נכון. חד משמעית. חד משמעית. יש 20,000 ערבים, מוסלמים ונוצרים ביפו. מי שיצא לעשות את הפרעות האלה ביום שישי, מדובר על עשרות בודדות, באמת, של כמה עשרות צעירים, שחלקם עם עבר פלילי אגב, וחלקם באמת באו לפרוע, היו שם דברים שהם איומים, ונחצו שם כל הקווים האדומים. מי שהעלתה את הרעיון כדי לפתור את הבעיה הפנימית הזו, יושבת ראש מרץ לשעבר זהבה גלאון, שכותבת כך, אם רוצים לעשות תיקון ולבנות אמון עם האזרחים הערבים, צריך למנות מפכ"ל ערבי, מפקדי מחוז ערבים, תוך גיוס מסיבי של שוטרים ערבים. כך הכוח של המדינה שהופנה נגדם יתחיל לעבוד גם עבורם. זה יאפשר שינוי גישה מוחלט של המשטרה והפיכתה למשטרה מכוונת קהילה. אנחנו רוצים עכשיו לומר לה שלום. שלום זהבה גלאון. שלום נדב.
אז בואי נדבר על הנושא הזה שאת חושבת שצריך להיות מפכ"ל משטרה ערבי. זה הפתרון לכל מה שראינו בעשרה ימים האחרונים כאן בישראל? בוודאי שזה לא הפתרון היחיד, הפתרון צריך להיות פתרון מערכתי שכולל כמה וכמה רבדים, גם בתחום החברתי, גם בתחום הכלכלי, גם בתחום של המגזר הציבורי, אבל קודם כל צריך לבנות יחסי אמון. ואני ניסיתי לעשות זום אאוט למה הבעיה הכי משמעותית כרגע של אזרחי ישראל הערבים ביחס לרשויות אכיפת החוק, ואין ספק שהמשטרה משחקת כאן תפקיד מאוד משמעותי, ואנחנו רואים חוסר אמון, פשוט כמעט בלתי ניתן לתיקון, בין אזרחי ישראל ערבים למשטרה, שמתחיל הרבה שנים אחורה, הייתי אומרת מקום המדינה, מהימים שהיה כאן משטר צבאי, דרך יום האדמה, דרך אירועי אוקטובר 2000, ש13 אזרחים ערבים נרגו ואף אחד לא נתן את הדין. אז אם אנחנו רוצים לעשות תיקון ולהחזיר את יחסי האמון, אז אנחנו צריכים להגיד ככה, שרשויות האכיפה, מפכ"ל זו הדרגה הכי גבוהה, מפקדי מחוזות, צריכים להיות מאוישים על ידי ערבים אזרחי ישראל. הדבר הזה יאפשר להם, קודם כל, להפוך את המשטרה למשטרה מוכוונת קהילה, משטרת שיטור קהילתית. כרגע אנחנו רואים שהפשע מאורגן מסתובב ברחובות הערים. אני אומרת לך, אני גרה בפתח תקווה. לא עולה בדעתי, שאף ראש עיר בפתח תקווה היה לאורך השנים, היה עובר לסדר היום, לא הייתה פשיעה משתוללת בעיר שזו, שאני גרה בה, והיו רוצחים כאן אנשים על ימין ועל שמאל, בגלל פשע מאורגן, ומשטרה לא נכנסת ולא מתערבת, כמו שקרה בכפר קאסם, במקומות אחרים. כן, תראי, במשך שנים זה אבא, אבל תראי, אם נחזור רגע, במשך באמת שנים ארוכות, מדברים נציגי הציבור גם כאן בכנסת, גם בכפרים וביישובים המעורבים ויישובים הערבים למעשה, על כך שיש אינפלציה של נשק, אני אקרא לזה כך, אנשים מחזיקים נשק, וזהות הקורבן משחקת כאן תפקיד. כי למעשה, כל עוד לאורך כל השנים, הקורבן היו אנשים מהמגזר הערבי, אז את יודעת, זה עבר אולי מתחת לרדאר של כולנו, ופתאום כשהקורבן הוא יהודי, ואנחנו רואים את זה בשבוע, בעשרה ימים האחרונים, אז זה מתפוצץ כולנו בפרצוף. השאלה אם מכאן והלאה, אנחנו נראה איזה עניין של אכיפה בנושא הזה, אנחנו נראה כן כניסה של כוחות משטרה, ואולי אפילו של צבא, של לקיחת הנשקים. קודם כל, אני חושבת שתיארת את המצב בצורה מיטבית. זאת אומרת, כשנרצח ערבי, אדם שלו סמוק פחות משנרצח יהודי. אתה צדקת, אף אחד לא עניין אותו. חברי הכנסת זועקים שנים, ועדת המעקב, עשו צעדות ירושלים, איימן עודה, אחמד טיבי וכולם אימהות, זה לא מעניין את הרשויות. הערבים הם כלי לשימוש פוליטי, בעיקר החל מהתקופה שראש הממשלה נתניהו בשלטון, הם כלי ציני. פעם הם בוגדים תומכי טרור, ופעם תלוי על פי הקוניונקטורה הפוליטית המזדמנת, הם שותפים לממשלה. לכן צריך להגיד את זה ככה. היחס לאזרחי ישראל הערבים, מעבר לדיבורים הרגילים והגדולים והידועים של אפליה ממסדית, חוק הלאום משקף את זה בצורה הכי ברורה, או חוק הלאום משקף את האפליה במראה. זאת אומרת, שוויון הוא ליהודים בלבד. האזרחים הערבים הם דרג ב', כדי לא להגיד משהו אחר. לכן, אני לא בטוחה שאנחנו נראה עכשיו, דרך אגב, אני נגד כניסה של צבא ומשמר הגבול לערים הערביות, זה לא התפקיד שלהם. בשביל זה יש משטרה. ואם הייתה משטרה נחושה, שאכפת לה מגורלם של אזרחיה כולם, לא רק של אזרחיה היהודים, היא הייתה פועלת בתקיפות. הסיבה שאני הצעתי עם מפכ"ל ערבי זה לייצר את הדיון, להגיד לאזרחים הערבים, עד היום השתמשו בכוח של המשטרה הזה נגדכם, דירו איך מפנים הפגנות באום אל-פחם, חבר הכנסת לשעבר יוסף ג'בארין נפגע, איימן עודה ירו עליו כדור ספוג באום אל-חיראן, תראו איך מתייחסים אליכם, מפעילים את הכוח נגדכם, יש לכם הזדמנות שיפעילו את הכוח הזה לטובתכם, בעדכם, לשירותכם, לצרכים שלכם. אבל תראה, אני רוצה לדבר איתך על העניין הזה, על לטובתם, כי דווקא בעת הזו, כשאנחנו רואים באמת את ההתפרויות האלו, אנחנו, את יודעת, לשבוע הזה המילה סימטריה, אנחנו רואים שזה ממש לא סימטרי, כשאנחנו רואים מי פוגע במי, ואנחנו כמעט ולא שומעים את אותם מנהיגים של הציבור הזה, הם שותקים או שהם שולחים הודעה
כזו או אחרת לעיתונות, או עם איזה ציוץ כזה מאוד חלש, אין קול ברור, לא ראינו את חברי מפלגות הערביות הולכים ללוד בערבים המאוד קשים ונמצאים שם, ואת יודעת, עוצרים את, אני לא רוצה לומר שזה כולם, כי זה ממש לא כולם, אבל כשמדברים על הסימטריה, אין ספק שאנחנו רואים שצד אחד תוקף הרבה יותר את הצד השני, ועדיין הנציגים לא נמצאים שם כדי להוריד את הלהבות. אז בואו נדבר רגע על זה. המהומות והאלים, שזה בלתי נסבל, בלתי קביל, האם מבצעים אותם יהודים או האם מבצעים אותם ערבים. אין לי בעניין הזה, אני לא רואה ממטר כשאני מתייחסת לפורעים כאלה או כאלה ותוקפים אלימים. אבל בואו נדבר רגע על סימטריה. סימטריה לא נבחנת במבחן התוצאה רק עכשיו בהתפרעויות הקשות שאנחנו רואים. סימטריה לא מתקיימת בין אזרחי ישראל היהודים שהם הרוב כאן, כן. לבין אזרחי הערבים שמהווים מיעוט של 20%, שהם מופלים, הם מודרים, הם לא מסתובבים במסדרונות השלטון, לא במוקדי הכוח, לא במגזר הציבורי, לא בנו אף יישוב ערבי, אין תוכניות מתאר, ואני יכולה לתת לך רשימה מפה התודעה החדשה. אי אפשר להתייחס לסימטריה ברגע הנתון הזה שהוא נורא בעיניי, הוא נורא. ואני רוצה להגיד משהו, תראה, אני חושבת שמנהיגות נבחנת ברגעים קשים, ודווקא ברגעים קשים כאלה מנהיגות משני הצדדים, הייתה צריכה להתייצב ולומר באופן תקיף שאין לגיטימציה לשימוש בכוח, שאין נכון, האזרחים הערבים מרגישים שהגרעינים התורניים בשליחות המדינה נכנסו להם ללוד ולרמלה ולעכו ולחיפה ולערים המעורבות במטרה לגרש אותם. וסמוטריץ' כל יום מזכיר להם את הנגבה כשהוא אומר להם אתם זמניים פה, תהיו, תרגיעו, אל תחשבו שאתם פה forever. אז הם מרגישים את הזעם הזה, זה זעם מצטבר, יש כאן זעם מצטבר. עדיין אני חושבת שמנהיגות צריכה להתייצב ולהגיד, אין לגיטימציה לשימוש. כן, זה מצטבר, צריך לומר שהוא מתפוצץ, דווקא שאנחנו נמצאים במלחמה מול האויב שנמצא בעזה, אז זה פתאום יוצא, כי שוב, אנחנו חוזרים אחורה שנים, והשורש הוא נמצא עמוק יותר בנושא הזה. אבל אני רוצה לדבר איתך רגע על עניינים הפוליטיים, כי אני מניח שאת איש שותפה להנחה הזו, שדווקא בעת הזו צריך ממשלת אחדות רחבה, דווקא בעת הזו צריך שתהיה מפלגה ערבית כחלק מהקואליציה, ואפילו שר ערבי. מנסור עבאס עשה טעות שהוא עצר את המסע ומתן ואת המגעים לממשלה שכזו, שהביאה בסופו של דבר לחזרה של בנט לימין? תראה, אני לא חושבת שבנט חזר לימין בגלל מנסור עבאס. אני חושבת שהייתה צריכה לקום מה שנקרא קואליציית השינוי, שהיא קונטרה לממשלה בראשותו של ביבי נתניהו. האם אני חושבת שזאת ממשלת שינוי החלומות שלי? ממש ממש לא. אני חושבת שיש הרבה דברים שהם בעייתיים בחיבור הבלתי טבעי הזה, אבל הוא היה חיבור מתבקש. בנט לא עמד בלחץ. אני עדיין מקווה שאולי, אתה יודע, הזיגזג שלו יכול להשתנות. נתניהו, ראש הממשלה נתניהו, צריך ללכת הביתה. ומפה זה נגזר, הוא צריך ללכת הביתה, כי הוא הביא עכשיו למיצוי של שנאה, בן גביר שהוא הכניס אותו לכנסת, והאנשים שלו הם אלה שליברו את השנאה. עכשיו, האם יש התכנות עדיין לקואליציה כזו? אני לא יודעת. אני מאמינה שאי אפשר לדבר על שותפות ומרקם חיים משותפים במדינת ישראל, בלי שיתוף של אזרחים ערבים והנציגים שלהם. מילה בכנסת. אופטימית עכשיו... על היום שאחרי לסיום? אנחנו נראה, את יודעת, בעקבות דווקא האירועים הללו בשבוע האחרון, אנחנו נראה איזושהי מגמה שמשתנה, מגמה שמכילה, או שאנחנו נראה דווקא את הצד ההפוך? מכיוון שהכל קשור בעיניי, מה שקורה בעזה קשור למה שקורה כאן, ומה שקורה שם קשור למה שקורה, את יודע, הכל קשור בעיניי. פר, אני לא יודעת להגיד לך, אני בן אדם אופטימי מטבעי ואני אף פעם לא מתייאשת, ואני חושבת שאין לנו פריבילגיה להתייאש וצריך להמשיך להיאבק. האם המהלך שדיברת עליו של החלה יקרה? אני לא יודעת, אני חושבת שזו אחריות של מנהיגי ציבור לדאוג לזה שזה יקרה. זהבה גלאון, נשיאת זולת ולשעבר, יושבת ראש מרץ, תודה רבה לך. תודה רבה. מהזירה הפנימית לזירה הבינלאומית, ביממה האחרונה, מקרה אנטישמיות בארצות הברית, הנה קטע שבו הותקפו ישראלים מחוץ למסעדה בלוס אנג'לס. Guys,
המאמרות האלה עוררו הרבה שיח ברשתות החברתיות. ראש עיריית לוס אנג'לס, אריק גרסטי, כתב בעקבות האירועים, תושבי העיר היהודים, כמו כל התושבים, צריכים תמיד להרגיש בטוחים בעירנו. משטרת לוס אנג'לס חוקרת את התקיפה כפשע שנאה, ואנחנו נגיב במלוא העוצמה לאירוע. איש התקשורת יגאל רביד, שמתגורר בלוס אנג'לס, צייץ היום, סוף סוף מתארגנים כאן להפגנת הזדהות ותמיכה עם ישראל. כנראה היו צריכים כאן כמה אירועים קשים. עכשיו, יגאל רביד נמצא איתנו, שלום לך. בעת צופה בכם, נדב, ממערב הוליווד, כמה בלוקים מהמקום שאתה הראית, כן. לפני שאנחנו מדברים, אני רוצה לתת את ההזדמנות להזמין את כל מי ששומע אותנו ומכיר ישראלים ויהודים, כאן באזור דרום קליפורניה, לוס אנג'לס, המרחקים לא גדולים, יום ראשון הקרוב, 23 בחודש, 3 אחר הצהריים, בפארק בברלי הילס, זה נשמע יפה, אבל זה מקום שבו מתכנסים לצורך אירועים, כנסים למיניהם, כולם יהיו שם, הגיע הזמן להפגין נוכחות, הפלסטינים מסתובבים ברחובות, הם נעלים... אז בדיוק זה, יגאל, ספר לנו באמת מה קורה בימים האלו, בימים שכאן בישראל נלחמים, מה קורה אצלכם שם? תראה, אין שום ספק שהמדיה החדשה שינתה את העולם בהרבה מובנים. אנחנו יודעים שהאביב הערבי לא היה קורה בלי זה, והרבה תהליכים פוליטיים ואחרים, חברתיים, תרבותיים, וגם הנושא הזה של המלחמה הנוכחית, מבצע שומר החומות בעזה. מה שקורה זה שמרגע שהחלו המהומות עוד בהר הבית, עוד לפני שהתחילה הלחימה בעזה, ראית התארגנויות של פלסטינים ותומכי פלסטינים. והם רבים מאוד בארצות הברית, והם לא רק באזור החוף המזרחי, אני רואה את הדיווחים מאזור ניו יורק, מהריכוזים שלהם בניו ג'רסי, בשיקגו יש הרבה מוסלמים, אלא גם כאן בדרום קליפורניה, זה האזור האורבני של לוס אנג'לס. מה שאתה מראה כרגע אלו תמונות של לוחמי גולני. פשוט בשדרה החמישית בניו יורק, זה פשוט מצמרר. מי שמכיר את האזור הזה, שם זו באמת התקפה שאתה רואה גם השוטרים ואנשי הביטחון לא מצליחים להתגבר. תראה, זה מתחיל באיזשהו מקום, בהפגנות לגיטימיות, ישנו התיקון הראשון בחוקה האמריקאית, מותר לך נדב ומותר לי להסתובב עם מכונית בכל רחבות לוס אנג'לס, עם דגלים ורמקולים ולצעוק Free Palestine. הנקודה שזה, ברגע שזה הפך למתקפה אישית נגד, במקרה הזה זה היה יותר יהודים, היו שם ישראלים גם, אלו שצילמו, אבל יהודים זו מסעדה שחביבה ברחוב לסיינגה, בגבול שבין ווסט הוליווד לבברלי הילס, מסעדה שחביבה מאוד על הקהילה היהודית הפרסית. את זה אמר לי אתמול הקונסול דוקטור הלל ניומן. מה שקורה זה שהתפתחה שם סוג של תגרה שאני לא מצליח להבין בדיוק למה. צריך לתת, אתה יודע, אנחנו עיתונאים, צריך לתת גם את הצד השני. הפלסטינים טוענים, נעצרו, הם לקחו לחקירה, ראש העיר אריק גרסטי מבטיח למצות איתם את הדין, הוא גם אחראי על המשטרה. הם אומרים, היהודים התגרו בנו, אנחנו הסתובבנו, ואמרו לנו מילים שאני לא רוצה להגיד פה בטלוויזיה, את המילים הכי גסות שהשפה האמריקאית מכירה. מדהים שזה גם, אתה יודע, זאת התגובה, כי מראות כאלו ראינו לא רק בלוס אנג'לס, אלא ממש בהרבה מקומות בעולם, כמו בלונדון, מצד של רכבים עם דגלים וצעקות, ללכת ולאנוס יהודיות. אז אתה יודע, אני לא בטוח שיהודיות בלונדון התגרו בהם, אבל אוקיי. תראה, אני יודע, ואתה צודק, אבל בשביל להיות מדויקים במקרה הזה שבו יהודים הותקפו, תראה, נאמר שם שהם יצאו במכוניות ושאלו מי פה יהודים. זה לא לגמרי מדויק, הם בגלל שצעקו להם מה שצעקו להם, כאמור, כללות גסות, הם יצאו, אתם יהודים, נכון? וככה התפתחה התגרה. ישנם את החלק הראשון בסרטון ששלחתי לכם, ואתם שומעים גם את כל הדו-שיח, והוא לא נעים אגב לשני הצדדים, צריך להגיד את זה ביושר. איגן, אני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, יש הפגנות מאוד מאוד לא נעימות. כן, אני רוצה לשאול אותך, כי אתה נמצא שם בארצות הברית, אתה שומע את הדיווחים, אתה שומע מה שקורה כאן, רואה ברשתות החברתיות, ואנחנו שומעים על כך שהנשיא ביידן אומר לראש הממשלה, נתניהו לקיים הפסקת אש, אומר לו כמה שיותר מהר, חלון ההזדמנויות, אתה יודע, מצטמצם, כל העולם כבר מתחיל ללחוץ. מה רואים שם בעולם אצלכם שאנחנו בישראל לא מראים?
ההסברה נכשלת? תודה על השאלה, נדב. תודה על השאלה, אני אגיד לך גם למה. מה שקורה זה שההפגנות שהן הרבה יותר של הציבור הפלסטיני, הערבי, המוסלמי והציבור האמריקאי שתומך בפלסטינים, צריך להגיד את האמת, יש גם רבים כאלו, רבים תומכים בישראל, עדיין הרוב תומכים בישראל, אבל יש להם גם בסיס תמיכה לפלסטינים גדול מאוד בכל רחבי ארצות הברית, בעיקר באזורים האורבניים הגדולים. הלחץ הזה, ההפגנות, צעדות התמיכה, המפגנים מהסוג הזה של המכוניות, וגם פרסומים, הם מחלחלים כלפי מעלה, אלה הנציגים המקומיים, אלה אנשי חברי הקונגרס. חברי הקונגרס, בעיקר הזרם הפרוגרסיבי, במפלגה הדמוקרטית של הנשיא ג'ו ביידן, אנשים כמו ברני סנדרס ואליזבת וורן, והסנאטור טד מננדז, שהיה באמת תומך דגול של ישראל, אנשים הללו, הלחץ מלמטה, מתחיל להשפיע עליהם, והם משפיעים על הבית הלבן, ואתה רואה לחץ של נשיא אמריקאי, בזמן מבצע צבאי ישראלי ברצועת עזה, שאני לא זוכר כמותו. כן. יגאל, אתה יודע, אני לא נוותר לך, הזמן שלנו מאוד קצר, אבל לא נוותר לך בכל זאת על האירוויזיון, כי למרות הלחימה שאנחנו ככה נמצאים כאן בה, בתקופה לא אהודה כלפינו, כלפי ישראל, עדן אלנה מעפילה לגמר, לגמר האירוויזיון, אז השאלה מתבקשת, האם האירוויזיון, התחרות הזאת, באמת הוציאה את הפוליטיקה ממנה? בוא נגלה לך משהו. אני טוען כל השנים, אתה יודע, הרבה שנים שידרתי, הנחיתי תחרויות אירוויזיון מסוגים שונים במשדרי אירוויזיון. אני תמיד טען שהטענה הפוליטית היא טענה שמשתמשים בה כשאנחנו נכשלים. העולם כולו נגדנו. באמת, נדב, היה פעם שיר כזה, העולם כולו נגדנו, לא נורא נתגבר. וזה לא נכון. אנחנו ניצחנו כשמצבנו הפוליטי היה פחות טוב ויותר טוב, והפסדנו כשהיינו פחות טובים. תראה, מה שקרה לעדן אלנה, בגלל שהסקרים לא ספרו אותה, הצבעה אסטרטגית, כלומר, אנשים של מדינות, תושבי מדינות שחשבו שהם עוזרים בזה למדינות שלהם, הקפיצו אותה לתוך העשירייה הראשונה, ולכן היא עברה לגמר. זה לא אומר שאין פוליטיקה באירוויזיון. כן. טוב, אולי גם השיר היה מאוד טוב, ואולי גם אהבו את האירוח שלנו כאן, אתה יודע, המזרח תיכוני. בואי נגיד לך משהו. בשנת 2019. בואי נגיד, כן, בוא נגיד לך מדינה שלא עלתה לגמר בגלל הפוליטיקה, וקוראים לה רוסיה, אולי המעצמה הכי גדולה באירופה, אבל היא מאוד לא אהודה בקרב שאר היבשת, כולל מדינות מזרח אירופה. והשיר הרוסי, כן. שהיה שיר חמוד ושיר עם כיפי, לא הצליח להגיע לגמר. טוב, אפשר להתווכח על הנושא הזה, כמה הוא היה חמוד וכיפי. יגאל רביד, אנחנו נודה לך בשלב הזה. תודה אני רבה. אני רוצה להגיד לך שכיף לי להתראיין בערוץ סיספן, זה ערוץ של הקונגרס האמריקאי, אתם המקבילה הישראלית שלו, הוא מאוד מאוד משפיע כאן, כיף להתראיין גם אצלכם. תודה, תודה רבה. זהו, אנחנו מסיים את החלק הזה, לא הולכים לשום מקום, כי עכשיו כותרות מהדורת הערב שלנו, הנה. שוב, שלום לכם, ערב טוב. כנסת מהדורת החדשות של ערוץ כנסת. אנחנו מיד נהיה כאן עם כל הדיווחים, גם הפוליטיים, אבל כמובן אנחנו מתחילים עם הביטחוניים. הבוקר נדמה שהתחיל מאוד רגוע לאחר שעות ארוכות של הפסקה באש, הפסקת הירי לעבר יישובי הדרום, ולאחר מכן משעות הבוריים פשוט הירי לא הפסיק, גם ממש לפני דקה קלה ירי לעבר יישובי העוטף, כשברקע דיווחים ממש מהרגעים הללו שחמאס למעשה מאשר שהוא מתכוון להפסיק את האש החל ממחר בתזמון עם ישראל. אנחנו רוצים לשמוע על כל העדכונים הללו מלילך שובל, כתבת הצבא של עיתון ישראל היום. שלום לילך. ערב טוב. אז בוא נתחיל עם העדכונים לגבי הירי. את שומעת משהו שצריך להתקן? כי ירי באמת בלתי פוסק, ירי לעבר טיולית הערב בצהריים, ירי שמתרחב אמנם לא למרכז הארץ, אבל כן לעבר באר שבע שסופגת היום הרבה מתחי טילים.
כן, תשמע, זה משהו שלא מפתיע את הצבא. כל פעם שיש דיבורים על הפסקת אש, אז ברור ששני הצדדים מנסים למקסם את ההישגים שלהם. בטח ארגוני הטרור וארגון טרור כמו חמאס מחכה לרגע האחרון כדי לראות מתחים. אני לא אופתע אם יהיה גם ירי לגוש דן, או אם הם ינסו לשלוף עוד איזשהו שפן מהכובע שהם לא הצליחו עד עכשיו. הכל באמת כדי לנסות לייצר את אותה תמונת ניצחון, כי הרי בסופו של דבר יש את ההישגים הצבאיים, אבל יש גם את ההישגים התודעתיים, ועל זה בעצם חמאס מנסה כרגע להילחם. ואגב, גם ישראל המשיכה במהלך הלילה לתקוף את המטרו של חמאס, והמשיכה במהלך היום לתקוף עוד כל מיני יעדים, כמו חוליות שיגור נונטט ובתי פעילים וכו'. ואתה יודע, כולם מדברים על הפסקת אש, מבחינתי אני מעדיפה להיות ריאלית, עד שזה לא נגמר, זה לא נגמר, כי תמיד בדקה ה-99 יכול לקרות כאן איזשהו אסון, חס וחלילה הרבה נפגעים בצד שלנו, חס וחלילה נפגעים בלתי מעורבים בצד אבל שלהם. אבל בכל זאת, לילך, בכל זאת אנחנו שומעים כן דיווחים שישראל הודיעה לשליח המצרי שהיא מתכוונת לסיים את התקיפות בזמן הקרוב, ושחמאס, כמו שאמרנו קודם לכן, כבר אומר שמחר בתזמון עם ישראל תתקיים הפסקת אש. זה משהו שאנחנו כן שומעים לפרק, וצריך לומר שגם בשעה הזו קבינט המדיני-ביטחוני מתכנס. כן, הקבינט המדיני-ביטחוני מתכנס כעת, ואנחנו נצטרך באמת לשמוע מה יוצא משם. שים לב שהדיווחים על הפסקת אש אף פעם לא מגיעים מהצד הישראלי. תמיד זה מהצד השני או מהצד של המתווכים. ישראל בדרך כלל מודע בהפסקת אש רק אחרי שהיא נכנסה לתוקף בפועל. כן, אנחנו שומעים לילך בעיקר את תושבי הדרום, צריך לומר, שחווים את הירי הזה כל הזמן. את יודעת, מכנים את זה טפטופים, אבל צריך להבין שטפטופים זה ירי של רקטות, זה פחד, זה חרדה, זה כניסה למרחבים המוגנים. חווים את זה כל הזמן ואומרים, אנחנו כבר שם, אנחנו במבצע הזה, תמשיכו לתקוף, אנחנו מאשרים לכם, אנחנו מוכנים לסבול עוד שבוע, שבועיים, העיקר שבאמת נרתיע את החמאס. תראה, בצבא בעצם נערכו לכמה אופציות, גם לאופציה של כניסה קרקעית שירדה מהר מאוד מהפרק. צריך לזכור שאין איזושהי אסטרטגיה בנוגע לעזה. ייכנסו, יתקפו ומה, וימוטטו את שלטון חמאס, אין בעיה, רעיון נהדר, אבל מה קורה אחר כך? מי תופס אחר כך את מקומו? כלומר, אני חושבת שישראל בשנים האחרונות נמנעה מלקיים איזשהו דיון אסטרטגי, עזה לאן. וברגע שיש לך איזשהו כיוון, מה שאת, לאן אתה רוצה להגיע, אז אתה יכול גם לדעת מה אתה צריך לעשות. וכרגע נדמה שאנחנו לא שם. וגם אל תשכח שחמאס הוא בעצם הארגון הכי חלש שמתמודד נגדנו. צהל, כל הירי שהיה מהצפון בימים האחרונים, 3 פעמים נורו רקטות לעבר ישראל, פעם אחת הם גם נכנסו לשטח ישראל, אחת יורתה, אחת נפלה בשטח פתוח, אבל ברגע שזה קורה, ושיש את המאומות בשטחים, ושיש את המאומות בתוך מדינת ישראל, אני חושבת שהצבא מנסה באמת להרגיע את המצב כמה שיותר מהר. כן, בואי נדבר על הירי נונטט, על האירוע הזה שהוא, את יודעת, צריך לומר, אם הוא היה, כמו שנהג הטיולית שם סיפר, 30 שניות לפני שכל החיילים, או כמה דקות לפני ש30 חיילים ירדו משם מהטיולית, אם החיילים היו שם נמצאים, אז באמת היינו בסיפור אחר לגמרי. כן, כן, על זה בדיוק דיברתי קודם שדיברתי על איזשהו, כן. איזושהי הפתעה, או איזשהו משהו שיכול ככה לשבש את הפסקת האש. כן, זה אירוע לא טוב. יש סיכוי שהחמאס ראה שהחיילים לא נמצאים שם, ולכן ירה? אני לא חושבת, אני לא חושבת. אני חושבת שהם ניסו לפגוע, ניסו להגיע לאיזשהו הישג. חס וחלילה, עשרות חיילים הרוגים, זה משהו שהם בהחלט היו רוצים להוציא מהסבב הזה. הם מאוד מתוסכלים שהם לא כל כך מצליחים בעצם לפגוע בישראל. הרקטות שלהם נתקלות בחומת כיפת ברזל, והמנהרות התת-קרקעיות שלהם נתקלות בקיר התת-קרקעי. כלומר, הם מאוד מתקשים להוציא מצווי פיגוע. נקווה שכך זה יימשך העניין הזה, והם יתקלו באמת רק בחומת ברזל שלנו. לילך שובל, כתבת לענייני צבא ישראל היום, תודה רבה לך. תודה רבה, ערב טוב. עכשיו אנחנו רוצים לומר ערב טוב לכתבנו, יניר קוזין, שלום. שלום, אדם, ערב טוב. בוא נדבר על ישיבת הקבינט, מתכנסת ממש עכשיו. הדיווחים, צריך לומר, ממצרים, מאל-ג'זירה, מהרשתות הזרות, שאנחנו בדרך להפסקת אש, שמצרים תודיע על שעה, ואז הצדדים יתכנסו לשעה הזו להפסקת אש מחר. בישראל הולכים לכיוון הזה? על זה מדברים כן, תראה, לילך הסביר, אני חושב טוב, את הדינמיקה הישראלית של ההתעלמות מהפסקת אש עד שהיא לא קורית, אבל אתה יודע, יש לנו איתותים לדברים האלה.
וכבר אתמול בערב הבנו שאנחנו נקראת העניין הזה כאשר שר ביטחון בני גנץ הורה לקוחות לרכז מאמץ בלילה הקודם, אז כן. אולי היה נדמה שזה יקרה כבר היום, יכול להיות שזה יקרה אולי מחר ההפתקת אש, אבל יש איזושהי דינמיקה לדברים האלה. תראה, אנחנו שומעים את זה לכל, כמו שאמרת, מכל כלי התקשורת בעולם הערבי, את העניין הזה של המתווך המצרי ואת ההתקרבות ואת הדרכים. נדמה שישראל רוצה לשמור לעצמה עוד את האפשרות לעשות עוד איזושהי תקיפה, עוד איזושהי פעולה, אבל לא בכדי הקבינט מכונס כבר יותר מחצי שעה, תמשיך להיות מכונס בדקות הקרובות, כי שם בעצם בונים את העניין הזה של הפסקת האש, בונים את התנאים להפסקת האש. לתוך זה, נדב, אתה יודע, אנחנו צריכים להכניס גם את הנושאים הפוליטיים, כן. איך לא, וציוץ מעניין שבצייץ יושב ראש הציונות הדתית בצלאל סמוטריץ' לפני כשעתיים וחצי, כשהוא אומר לנתניהו, אם יהיה איזשהו סעיף שקשור בצורה כזו או אחרת לירושלים, אתה יכול לשכוח מאיתנו בממשלה הבאה, יהיה מאוד מפורש, אני מבין שנתניהו ממילא לא רצה לכלול את ירושלים, בעיקר ישראל רוצה להגיע למסע ומתן הזה על הפסקת אש מעמדה של כוח ולא מעמדה של נחיתות, ונדמה שזה אולי אחת הסיבות לשמור על העמימות הזאת כרגע. כן, ואם אנחנו לוקחים את העניין הזה באמת לפוליטיקה, כי לאחר הציוץ הזה עוד שרשרת ציוצים של חברי הציונות הדתית, שאומרים לנתניהו לא לצאת להפסקת אש, שאומרים לנתניהו למעשה להחזיר את הבנים הביתה. יאיר לפיד, יושב ראש יש עתיד, מי שמחזיק את המנדט, תוקף את הממשלה במדיניות שלה. זאת אומרת, הפוליטיקה בהחלט נכנסת למבצע הצבאי, וצריך לומר, כשהוא מגיע לסיומו ככל הנראה. כן, בדיוק, תראה, הפוסט של יאיר לפיד הוא פוסט מאוד אופוזיציוני, כן, הוא כמובן משבח את הצבא ותוקף את ראש הממשלה ואומר שהממשלה היא זו שנכשלה, למעשה יאיר לפיד מנהל כאן את השיח שאנחנו מנהלים בדרך כלל נדב דקה אחרי שמתחיל עוד סבב מול עזה, ושואלים מה נעשה עד עכשיו כדי למנוע את הסבב הזה, ואנחנו מגלים שלא הרבה, ויאיר לפיד שם את האצבע לנקודה הזאת, כמובן שזה לא חף מפוליטיקה, אותו דבר עושים גם בציונות הדתית, אני אוסיף לך גם את ימינה, ואת חבר הכנסת ניר אורבך שבשעה האחרונה מצייץ תמונה דין שדרות כדין תל אביב, ועוד כהנה וכהנה, שכמובן הפוליטיקה איננה מנותקת מהעניין. כן, יניר, בוא נדבר על שרי החוץ שמגיעים לכאן, ממש רכבת אווירית צריך לומר, מגיעים, מבקרים במקומות שנפלו בהם רקטות בישראל, מסע הסברה מצד נתניהו וגם גבי אשכנזי שר החוץ. כן. כן, צריך לומר, מי שמוביל את הסיור הזה הוא שר החוץ גבי אשכנזי. הם נפגשו גם עם ראש הממשלה נתניהו, אשכנזי לקח אותם כאן לסיור בפתח תקווה, שם ראו את דפילת הטיל במרכז העיר, הוא הסתובב עם השגרים של סלובקיה וצ'כיה, הוא נפגש כמובן גם עם עם שר החוץ הגרמני הייקו מאס, וגם נתניהו נפגש איתו, ויש איזשהו קשר מעניין בנתניהו, גרמניה ומלטים, כי אך לפני 3 שנים, כשהיה במינכן, בוועידת הביטחון, הציג שם חתיכה של מלט, אז הוא עושה את זה גם היום, כשהוא עם הייקו מאס. בואו נראה את הקטע. I described during our meeting that while we're fighting on various fronts, the true backer of much of this aggression is Iran. Iran not only supports completely the Islamic Jihad in Gaza and gives them all the financing, they also give weapons to Hamas as well as to Hezbollah, and they provide the scaffolding on which these organizations really work. כן, זה אלו העניינים האלו המדיניים. בואו נתעסק בפוליטיקה, למרות שהיא כן מתקשרת לזה, אבל ממש בפוליטיקה, כי היום בידיעות אחרונות למעשה מדווחים על קרע במפלגת ימינה, בין שקד לבנט, ובכלל בתוך המפלגה לא מסכימים איתה, ונאמר שממש ברגעים אלו גם מוצאים על חופש הצבעה על בחירת הנשיא. כן, תראה, נדב, בעניין הזה של הקרע בין שקד לבין בנט, צריך לומר, זה מערכת יחסים שהיא לא, מערכת יחסים שהיא רק נטו פוליטית ומה שנקרא תועלתנית. מדובר שם גם על חברות, השניים האלה רצים כבר יותר מעשור ביחד, עוד מלשכת ראש הממשלה, כששניהם רק שירתו שם. אז אי אפשר לומר שאין שם גם חברות. כן, היה שם חילוקי דעות והיו חילוקי דעות חריפים. הילד שקד משכה במידה מסוימת את הכיוון שבו נפתלי בנט נמצא עכשיו,
העובדה שהוא ויתר על גוש השינוי, מה שמכונה גוש השינוי, והלך חזרה לנתניהו. אנחנו שומעים הרבה קולות נדב, גם אתמול דיווחנו על כך, בתוך ימינה, שמדברים על צורך להקים כאן ממשלת אחדות, ולא ללכת לממשלת מה שמכונה ימין על מלא, כמו שהילד שקד אולי רוצה, וחבר הכנסת שיקלי בטוח רוצה, לנסות להקים כאן איזושהי ממשלת אחדות ביחד עם כחול לבן, אולי מפלגת העבודה, אולי מרץ ורם אפילו בתוך הסיפור הזה, ואלה קולות אחרים, זה מצטרף לקולות של פעילים בימינה שקוראים לזה. כלומר, הילד שקד, אם היה נדמה שהיא זאת שמובילה את הקו אך לפני כמה ימים, בלב ליבו של האימות הזה, של המבצע הזה, עכשיו נדמה שהיא קצת נדחקת הצידה. בסוף ההחלטה היא שנפתלי בנט, שאנחנו רואים אותו על המסך, הוא זה שצריך להחליט, הוא זה שצריך לומר לאן הולכים. הוא אמר לפעיליו, ברגע שיגמר המבצע, אתם תשמעו את דעתי. כרגע אני יכול לומר לך, אני לא רואה את נפתלי בנט עמוק מלא מלא עם נתניהו, עדיין שומר על כל הקלפים פתוחים. יניר קוזן, יש לנו עוד ימים ארוכים לעסוק בנושא הזה בפוליטיקה, ועם מדינת ישראל הולכת לבחירות נוספות. תודה רבה בינתיים. תודה נדב. אנחנו רוצים לחזור ללחימה בעזה, וגם כל מה שקורה כאן, גם בפנים הארץ, ולומר שלום לרון בן ישי, פרשן צבאי בוויינט, שלום. שלום לך. אנחנו משוחחים איתך כשבמקביל אלינו מתקיימת ישיבת הקבינט המדיני-ביטחוני, ששם למעשה אומרים שמדינת ישראל, ששרים יצביעו על כך שמדינת ישראל תצא להפסקת אש חד צדדית, במקביל דיווחים במצרים, וגם בחמאס שהם הסכימו להפסקת אש החל ממחר מתואמת. אז אני אשאל אותך, האם הפסקת אש עכשיו זה הזמן הנכון? כן. אני חושב שזה הזמן הנכון בהחלט, מפני שמדינת ישראל, זה לא נכון שנגמרו המטרות, כמו שאומרים כמה מעמיתי וכמה פוליטיקאי. יש בבנק המטרות של צה"ל עדיין הרבה מטרות, אבל התועלת השולית של תקיפות נוספות בעזה הולכת ופוחתת. כלומר, כל תקיפה, התוספת לאפקט שיהיה לזה על העזתים, הולכת ופוחתת. אבל לעומת זאת גוברת סכנת ההסתבכות. ולכן כדאי להפסיק עכשיו. כדי למדינת ישראל טוב להפסיק עכשיו, מבחינה צבאית השגנו את כל ההישגים, מבחינה תודעתית. אז זה בדיוק העניין, רון, למעשה תמיד כשאנחנו מגיעים לשלב הזה, לשלב הדמדומים, לקראת הפסקת אש, מדברים תמיד על תמונת הניצחון, מה השגנו ומה הם השיגו. אז כשאנחנו, אתה יודע, אני לא רוצה לסכם את המבצע הזה, אבל בסופו של דבר מדברים כל הזמן על סבב ועוד מבצע, ועברו עוד כמה שנים ונגיע לעוד מבצע. האם הפעם באמת ישראל הנחית המכה כשל חמאס? אולי כזאת שהוא לא ירצה לקום ולתקוף אותנו שוב פעם? אני אשיב ראשית כל לשאלה האחרונה שלך, שהיא השאלה העיקרית והנכונה. המבצע הזה, הצלחתו תימדד לא במה שיקרה בשבוע וגם לא בחודש וגם לא בשלושת החודשים הבאים, אלא בשנה הבאה. אם המבצע הזה יביא הרתעה ויביא שינוי במדיניות הישראלית, כי מה הייתה אחת הבעיות הגדולות שלנו? שמאחורי כל ההסדרות האלו שעשינו עם חמאס, החמאס התעצם, חמאס והג'יהאד האסלאמי התעצמו כל הזמן, והדבר היחיד שנשאר להם הוא מה שהם התעצמו בו. כלומר, הם בנו עוד ועוד ועוד ועוד, הם בנו רקטות וטילים, וזה בעצם הדבר היחיד שעוד נשאר להם, שצהל לא הצליח להרוס במבצע הזה. מדינת ישראל תיבחן בשני דברים. א', אם חמאס יפסיק לשגר לא רק רקטות וטילים, אלא גם בלונים ועפיפונים, ואם מדינת ישראל תמשיך כמו שהיא עושה בסוריה, כמו שהיא עושה בלבנון, להילחם ולמנוע כל התעצמות משמעותית של חמאס ושל אגף בעזה. כן, שזו נקודה מאוד חשובה. אם זה יקרה, מדינת ישראל ניצחה, אז גם לא יהיו סבבים. השאלה אם אנחנו יכולים לומר היום לתושבי הדרום, תושבי העוטף, יישובי הצמודי גדר, מה שנקרא, שבאמת לא יראו עליהם מחר בבוקר או בעוד שבוע, בעוד שבועיים, ושבלון לא יעוף? והאם מדינת ישראל, כשבלון ראשון כזה ישרוף שטח חקלאי, תגיב?
והתשובה לשאלה הזאת, אני לא יודע אותה. אני מקווה שמה שיהיה זה בדיוק מה שאמרת. א', שחמאס יהיה מורתע, והוא כנראה מורתע. אנחנו רואים, הוא מבקש הפסקת אש. כבר 3 יממות הוא למשל נמנע מירי לאזור המרכז ולתל אביב, למרות שיש לו. אגב, ייתכן מאוד שהוא ינסה לעשות את זה הלילה. אבל הוא לא יורד בתכנונים כמעט שנפסיק את האש, אז אני מניח שההרתעה שוקמה. השאלה היא, אנחנו, האם מדינת ישראל באמת תתחזק את ההרתעה הזאת בתגובה קשה וברורה על כל אפיפון או בלון תבערה ועל כל מחרטה שתתחיל לחרוט עוד פעם טילים בעזה. זה הכל. כן. טוב, זה אז... הכל. אגב, אני רוצה להגיד משהו על המונח תמונת ניצחון, שהוא מונח, תסלח לי, די אידיוטי. התמונת ניצחון הייתה בדרך כלל במלחמת העולם השנייה, זו הפעם האחרונה שהיו תמונות ניצחון, נגיד האמריקאי שמניף את הדגל באיבו ג'ימה, או החייל הרוסי שיושב על הרייכסטאג ומביט על ברלין הרוסה. כן. רון, אני רוצה לסיום לשאול אותך, כי אנחנו שומעים את המשפחות של החללים שנמצאים ברצועת עזה, של האנשים השבועים, גם של אברה מנגיסטו ואישם סייד שנמצאים שם, הם אומרות, הדבר היחיד שיגרום לחמאס לא לראות, זה ההרתעה שעכשיו הבנים יחזרו הביתה. זה ההסכם, אין הפסקת אש בלי להחזיר אותם, רק החמאס ידע שהוא לא יכתוב בפעם הבאה חיילים, וכך רק הוא יורתע. אני חושב שהשעתו של המסע ומתן על השבועים והנעדרים, וככה זה גם מתוכנן, תגיע כשהעזתים יצאו העזתים מנהיגי חמאס, כן. ואגב, יצאו מהבונקרים שעוד שרדו שם, מתחת לקרקע, יראו את הערך, ויבינו שהם צריכים מהר לשקם את עזה, אחרת שלטונם בסכנה. כן. כשתגיע השעה לשקם, אז מדינת ישראל יכולה לא לתת לסחורות להיכנס, לא לחומרי בניין, לא לכל הדברים שישקמו להם, ואז השעה להגיד זה, לא להתנות את הפסקת האש. כן. הפסקת האש כרגע היא אינטרס שלנו. למה? כי אין לנו מה לעשות הרבה יותר באש. ברור. טוב, וצריך לומר גם שכרגע אין עדיין הפסקת אש, וכמו שאנחנו נכון. מכירים את הפלסטינאים, את חמאס, נכון. גם אחרי הפסקת אש הם עשויים לראות, אז כמו שאמרנו, לשמור, להקשיב להנחיות. נכון, רון בן ישי, פרשן נכון, צבא נכון, וביטחון נכון. באתר ויינט, תודה רבה לך. גם לך. אנחנו רוצים לעסוק בנושא הזה. עובדי חברת החשמל הודיעו הבוקר כי כאות הזדהות ותמיכה במאבק להשבת הבנים, אין בכוונתם לתקן ולהחזיר קווי החשמל שנפגעו כתוצאה מירי רקטי של חמאס בעזה. איתנו עכשיו יושב ראש הוועד, ועד העובדים, מיקו צרפתי, שלום. שלום וברכה. ספר לי מאיפה הוא מגיע הרעיון שלכם, למעשה לא לתקן את החשמל לתושבי רצועת עזה. עובדי חברת חשמל מתקנים את התקלות תחת אש בזמנים כאלה ומייצרים חשמל תחת אש, והחשמל מבחינתנו הוא מוצר חיוני, חוצה גבולות, ואנחנו רואים בו גם כמוצר שחיוני לתושבי עזה, בדיוק כמו שהוא חיוני עבורנו. אנחנו אימצנו ליבנו, ארגון העובדים אימץ לליבו את משפחת גולדין ואת הבנים כבר מזה 2 שנים. ואנחנו חווים את התסכול של העובדה שלא משחררים את הבנים. אני מדבר על כל הבנים. ונפלה לנו הזדמנות כשחמאס הפציץ את הקווים בתוך מדינת ישראל שמזינים את עזה. אז אנחנו כעובדי חברת חשמל שמאמינים בערבות הדדית ורוצים הדדיות בהומניות, מסמנים לתושבי עזה ולחמאס שאנחנו לא נחבר את קווי החשמל האלה, כי אם מדברים על הומניות,
אז שזה יהיה הדדי, ושישיבו את הבנים הביתה. מיקו, זוהי למעשה יוזמה שלכם, של העובדים, של ועד העובדים. איך זה מתקבל אצל הנהלת חברת החשמל? מה הם אומרים לכם? הנהלת חברת חשמל היא הנהלה שמקבלת הוראות מהמדינה, וטוב שכך. והמסר של הנהלת חברה מקובל גם עלינו, שהחשמל חוצה גבולות, והוא מוצר חיוני לכולם. אבל ארגון העובדים לקח כאן את היוזמה על עצמו, מכיוון שאנחנו באמת עם המשפחות האלה, ואנחנו כארגון עובדים יכולים לקבל את ההחלטה שאנחנו לא מסכנים את העובדים שלנו לצורך חיבור הקווים. בהחלט יכול להיות שיש כאן מצב שחרגנו מסמכותנו ואנחנו עושים משהו שאסור לנו, אבל כאזרחים וכעובדים שמרגישים אחריות הדדית גם לאזרחי מדינת ישראל וגם לעובדי חברת חשמל, קיבלנו על עצמנו את ההחלטה הזאת, ומתכוונים לעמוד בה ככל שנוכל. מיקו, ואתה שומע את הדיבורים האלו גם הערב הזה, על כך שלמעשה אנחנו ממש מתקרבים להפסקת אש, את הדיווחים במצרים שישראל מודיעה לשליח המצרי שהיא מוכנה להפסיק את האש כנראה כבר בשעות הקרובות, כנראה מחר, וזה עם הסכם שבו הבנים לא יחזרו הביתה. קודם כל, אני מברך על הפסקת האש, ואני סומך את ידיי על מנהיגי מדינת ישראל שיעשו הכל כדי להביא את הבנים הביתה. אבל כשמדובר על הומניות, אני כאזרח, וכן, גם כיושב ראש ארגון עובדי חברת חשמל, רוצה לראות כאן את ההדדיות. אני לא יודע מה עם פרטי ההסכם, בוודאי שאף אחד לא מתחשב בי ובדעותיי, וקטונתי מלנהל את ענייניה של מדינת ישראל, לשם כך יש ממשלה, ואני אזרח כמו כולם, אבל את המחאה שלי אני אביע, כן. ואני אעשה כל שביכולתי שהמחאה הזאת גם תקבל ביטוי מעשי. מיקו, אתם מציפים את הנושא הזה, את נושא השבת הבנים, מזכירים, צריך לומר לכולם שהבנים נמצאים שם, ארבעה אזרחי ישראל, שני חללים ועוד שני אזרחים חיים שנמצאים ברצועת עזה, הדר גולדין וגם אורון שאול זכרם לברכה נמצאים שם שבע שנים שהם נמצאים ברצועת עזה ומוחזקים, ואתמול מתקיימה עצרת מחוץ למשרד ראש הממשלה, ואמרו שם, אומר שם בין היתר אחיו של אורון שאול, אבירם שאול, אומר, שבע שנים פעלנו עם הפוליטיקאים, פעלנו עם קובעי המדיניות, ואני מבין שהדבר הזה לא עוזר, ואנחנו חייבים את עזרת הציבור. רק עזרת הציבור היא למעשה זו שתביא בסופו של דבר את הבנים הביתה. כך ראינו גם בעבר, כשמשפחת גלעד שליט יצאה החוצה ופעלה ועשתה קמפיין, ואתם למעשה, בכך שאתם לא מחזירים את החשמל, בסירוב שלכם לנושא הזה, מציפים את העניין הזה. אתה חושב ומאמין שיש לך באמת חשיבות שהציבור, רק בלחץ ציבורי, הבנים יחזרו הביתה? אינני רוצה לא לבקר את הפוליטיקאים ולא להחליף אותם. ואני חייב לומר שכששוחחתי עם משפחת גולדין, הם הדגישו בפניי שהם אינם בעד החלפת שבויים ולא החזרת מחבלים, גם אני לא. אבל כשמדובר על מבצעים הומניים שהם לטובת אזרחי עזה ולטובת תושבי עזה, כאן המקום שלנו לבוא ולומר את דברנו. לא יכול להיות שאנחנו ניתן סיוע הומניטרי ולא נקבל חזרה משהו שהוא מאוד הומני. כן. גם שאנחנו חמים נגד אויב, שהוא גם אויב של העם שלהם עצמם. הוא לא רק אויב של מדינת ישראל, הוא אויב של העם העזתי בדיוק באותה מידה. אבל לא יכול להיות שאנחנו נתקפל כאן בפניהם ונוותר, בטח לא... מיקו, לסיום, מחר אם תיכנס הפסקת אש כזו או אחרת, תקשו לתקן את קווי החשמל? אנחנו עדיין עומדים בסירוב שלנו. גם לאחר הפסקת אש. אנחנו כפופים לחוק במדינת ישראל, ואני בסך הכל יושב ראש ועד עובדים, בסופו של דבר גם אני כפוף לחוק, אבל אני אעשה ככל שביכולתי כדי לעמוד בפרץ, וגם עובדי חברת חשמל, לשמחתי הרבה, מגבים אותי, כן. ואנחנו נעשה את כל שביכולתנו, כדי שכן נביא לשינוי התודעה בעזה,
וכן שנצליח להביא לשינוי הזה וישיבו את הבונים. מיקו צרפתי, יושב ראש ועד העובדים של חברת החשמל, תודה רבה לך על השיחה הזו. ולצופים. טוב, אז לפני סיום, עוד עדכון שמגיע עכשיו. חמאס מודיעים שהפסקת האש תיכנס לתוקף מחר, יום שישי, החל מהשעה 8 בבוקר, אבל כמו שאמרנו לכם, ואם שמעתם את כל הרעיונות שלנו לאורך כל המהדורה הזו, שעדיין צריך לשמור, להישאר במרחבים המוגנים כשצריך להישמע לאזעקות, כי אנחנו מכירים איך חמאס פועל עד לרגע האחרון של הפסקת אש, עדיין יש ירי, וגם לאחר מכן אנחנו רגילים שיש ירי, וכאמור, קבינט הקורונה עדיין מתכנס. אנחנו נמשיך את כל העדכונים שלנו והדיווחים, גם ברשתות החברתיות וגם מיד במשכן לילה עם הדוקטור אני זובידה, שייתן לכם שם את כל הפרטים והדיווחים לכשיהיו. נגיד תודה רבה ליוסף התנאי מלת ארגון לשפת הסימנים, ותודה לכם שצפיתם. להתראות.